שלום, היום אני אראה לכם קסם ואני גם אלמד אתכם. אני רוצה שמוריה תכניס את האצבע שלה איפה שהיא רוצה. כאן. רגע. אוקיי. זה הקלף שלך. סבבה? עכשיו תגידי לי לעצור, נגיד כאן, ונכניס את הקלף. עכשיו אני אעשה ככה, וזה הקלף שלה. לא? אוקיי. עושה עוד פעם. זה הקלף. לא? טוב, אז בואו נשים את שתי הקלפים האלה כאן, ונעשה ככה, וכל הקלפים יתהפכו. רגע, יש פה קלף אחד הפוך. אתם רואים? מה היה הקלף של מוריה? 6 מאוין? כזה. עכשיו אני אלמד אתכם איך עשיתי את זה. קודם כל צריך להגיע למטה של החבילה, וסופרים 3 קלפים והופכים אותם. אוקיי? עכשיו אתם הופכים את החבילה, ואתם לא עושים למישהו הבחר ככה, אחרת הוא יכול לראות ככה, או ככה, אז הוא יראה את זה. אז אתם, או שאתם עושים ככה, או שאתם עושים ככה. אבל אתם לא מראים שיש כאן קלף הפוך, אז אתם עושים ככה, ולא לראות חשוד, כאילו טבעי כזה. אוקיי, אז נגיד, הוא אמר לכם לעצור כאן. אתם לא נותנים לו את הקלף, אתם שמים את שאר החבילה, מוציאים את הקלף, ואתם מניחים את החבילה בסיבוב, כאילו, ככה. אוקיי, עכשיו עשיתי את זה, כאילו, זה כזה, אוקיי, אבל לא לראות חשוד, זה כזה. זה הקלף שלך, ואז הוא רואה את הקלף, במקרה הזה זה הקלף הוא 7 מאוין, ואז אתם לא נותנים לו להכניס, אחרת הוא יעשה ככה, או שהוא יעשה ככה. ואתם לא עושים ככה שלא יראה שיש כאן קלף אפור, אז אתם עושים ככה, ואומרים לו שיגיד לכם לעצור. נגיד לו מה לעצור כאן, ואז אתם מכניסים את הקלף, ואז עכשיו זה סתם משחק, כאילו אתם עושים, הקלף קפץ לו, קלף קפץ לו, אבל עכשיו בפעם השנייה, ובראשונה תדאגו שלא תעשו כזה, ככה. ואז זה רואה שיש קלפים הפוכים, אוקיי? אז אתם, כאילו בפעם הראשונה לא תפסו כזה חזק את החבילה, תקחו רק את הקלף הראשון, ואז הם מראים לי, רוצים לנסות משהו, עושים את הקלף. עכשיו, אתם לא עושים ככה, מעבירים אחד אחד, אחרת הוא יהיה, נראה את זה. אז אתם דוחפים גוש קטן, ומעבירים. ואז הוא רואה שכל החבילה התהפכה, חוץ מקלף אחד, מרמים אותו, מראים לו שכל החבילה התהפכה, ואז מראים לו שזה הקלף שלו. תודה ולהתראות.